Landesheer. Arach, Sabri, Maranan. Baruch atah Adonai, Yenohenu melech ha'olam, borei peri ha'gefen. Yenohenu melech ha'olam, borei atzeh besanim. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מאורי האש. אדוני, אלוהינו מלך העולם, המבדיל בין קודש לחול, ובין אור לחושך, ובין ישראל לעמים, ובין יום השם העיד הששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני המבדיל בין קודש לחול. אמן. המבדיל בין קודש לחול.